טוב לחזור לעיר שבה גדלתי. טוב לחזור לעיר שהתעוררה להגן על הדמוקרטיה. אם יש משהו שלמדתי מלגדול בחיפה, זה שישראלים שבאים מרקעים שונים ומנהלים אורח חיים שונה יכולים לחיות ביחד. דתיים, חרדים, חילונים, עולים חדשים, ישראלים ותיקים, יהודים, ערבים ודרוזים, מצביעי ימין ומצביעי מרכז שמאל יכולים ומצליחים בעיר הזאת למצוא מחנה משותף. זה דורש מוכנות להתפשר, זה דורש להתחשב ברגישויות של מי ששונה ממך, וזה דורש גם הסכמה על כמה עקרונות בסיסיים שמקובלים על כולם, שמהווים את הערכים הישראליים המשותפים לכולנו. באתי לכאן היום כי הממשלה הנוכחית והנאשם בפלילים העומד בראשה מנסים לרסק את הערכים האלה בדיוק. הם מנסים לרסק את הערכים שמשותפים לכולנו, את הערכים שמופיעים במגילת העצמאות, ואנחנו אומרים להם ונמשיך לומר ולזעוק בקול ברור, לא יקרה, לא ניתן. דמוקרטיה, מערכת משפט עצמאית וחזקה, חופש ביטוי, שוויון זכויות, כל אלה לא חלק מהמשחק הפוליטי. הם ליבת הישראליות. וראש ממשלה שלא מבין את זה, ראש ממשלה שבמשך שנים מפלג ומסית, ראש ממשלה שחושב בטעות שהוא מעל החוק, ראש ממשלה כזה שכח מה זה להיות ישראלי. אם יש משהו שלמדתי מהוריי החיפאים שנמצאים פה הערב, אופרה וברוך נבו, זה שקונפליקטים נפתרים רק בהידברות. ובאמת, עוד לא ראיתי בימי חיי אף קונפליקט משפחתי, עסקי, פוליטי, שנפתר ללא הידברות. יותר מזה, החברה הישראלית היא פסיפס עדין ושברירי, שאי אפשר להתקיים בו מבלי לוותר ולהתפשר ולהיזהר בכבודו של האחר. אם אנחנו רוצים לשמור על הבית המשותף שלנו, אנחנו חייבים לדבר גם עם מי שמרתיח אותנו, בעיקר עם מי שמרתיח אותנו. אבל, שימו לב, וזה אבל חשוב, הידברות בנימין נתניהו לא מנהלים עם עצמך. הידברות לא מנהלים תוך כדי שדופקים עם פטיש חקיקה על השולחן.
הידברות, כך לימדו אותי הוריי, הידברות מתחילה קודם כל בהקשבה. ואתה, בנימין נתניהו, אתה אותם את אוזניך. שר הביטחון והרמטכ"ל וראש השבת מזהירים שההפיכה המשטרית מהווה סכנה ביטחונית חמורה, שהצבא שלנו מתפרק מבפנים, ואתה, אתה אותם את אוזניך. והמשק מזהירים כבר חודשים שההפיכה המשטרית תביא לקריסה כלכלית שתפגע בנו, בנו האזרחים. הקריסה הכלכלית כבר החלה, ואתה, אתה אוטם את אוזניך. מילואימניקים, אנשי הייטק, אפילו אנשים שהצביעו עבורך מבקשים שתעצור לפני התהום, ואתה ממשיך לדהור אליה באוזניים אטומות ובעיניים עצומות. בושה. מאות אלפי מפגינים שמניפים את דגל ישראל, כן, תניפו אותו גבוה. מאות אלפי מפגינים שמניפים את דגל ישראל, שלא ישנים בלילה מרוב דאגה כבר חודשים, שעיניהם דומעות כשהם מקשיבים לחדשות, אומרים לך, עד כאן, עד כאן, חציתם את הקו האדום שלנו. אנחנו אומרים לך עד כאן, ואתה באמת חושב שאפשר יהיה למרוח אותנו באיזה מתווה מרוכך שבו הקואליציה ממנה שופטים ואת נשיא בית המשפט העליון? אז יש לי חדשות בשבילך נתניהו, אי אפשר למרוח אותנו. שמעתי ביום חמישי, שמעתי שאתה נכנס לאירוע. אז מכיוון שאתה חדש באירוע, אולי כדאי שתבין מהו האירוע, מה קורה פה בחודשים האחרונים במרכז חורב, בקפלן, בכיכרות, ברחובות, בקשרים, מדן ועד אלעד. אני אסביר לך מה קורה. במו אטימותך הארת את תנועת המחאה הכי גדולה, הכי משמעותית, הכי נחושה והכי אוהבת ישראל שהייתה פה אי פעם.